מזמין את חבר האקדמיה פרופסור שמחה עמנואל מהחוג לתלמוד באוניברסיטה העברית. פרופסור עמנואל עוסק בחקר הספרות ההלכתית בימי הביניים והתמחה בעיקר בכתביו ההלכתיים של מהר"ם מרוטנבורג ובכתבי בעלי התוספות. הוא קיבל את פרס הרב קוק לספרות תורנית וזכה בפרס פולונסקי ליצירתיות ומקוריות במדעי הרוח. בבקשה, שמחה. נורית, בני משפחתו של מלאכי, מוריי ורבותיי. כבר נזכר פה הערב, אבל נחזור על זה שוב, שמלאכי ייזכר לדורות כמי שהקים כמעט מן המסד ועד הטפחות מקצוע שלם במדעי הרוח, קודיקולוגיה ופליאוגרפיה עברית. מלאכי שימש כמנהל המכון לתעצומי כתבי יד, מנהל בית הספרים הלאומי והאוניברסיטאי, לימים הספרייה הלאומית. בשעותיו הפנויות הוא כתב ספרי שירה והיה איש שיחה מרתק. אבל לפני הכל ואחרי הכל, מלאכי היה האיש המוביל של חקר כתבי יד העבריים. ומלאכי זכה למשבצת הזאת בגלל שהוא היה איש חזון. באמצע שנות ה-60 של המאה הקודמת, מלאכי כתב את עבודת הדוקטורט שלו על פרק שירה בהדרכתו של פרופסור גרשום שלום. עוד לפני שהוא סיים את כתיבת התזה, פנה מלאכי לאקדמיה הלאומית הישראלית למדעים בבקשה נועזת להקים תחת חסות האקדמיה מפעל חדש, הלא הוא מפעל הפליאוגרפיה העברית, ולממן את פעילותו של המפעל במשך עשרות שנים. נסו נא לדמיין לעצמכם כיצד האקדמיה למדעים או גופים אחרים היו מגיבים היום ליוזמה שכזו של איש צעיר שטרם סיים דוקטורט. אך מלאכי ותריה העיז וגם הצליח, והקים משנת 1965 מפעל מחקר מפואר שפעל במשך עשרות שנים מתוך חדר אחד בספרייה הלאומית. פעם זה היה חדר גדול, לאט לאט זה הצטמק, אבל חדר, כל המפעל הפליאוגרפיה היה בעצם חדר אחד. רבים רבים מאיתנו נועצו עם מלאכי או עם ספריו לצורך עבודתם המחקרית. מוריי, חבריי, תלמידיי וגם אני עצמי נועצנו עם מלאכי פעמים אינספור והוא סייע לנו שוב ושוב בנדיבות רבה. אבל היה גם צד נוסף ביחסים בינינו. במסגרת עיסוקנו של חבורת לומדים לדורותיה בטקסטים שונים של חכמי ימי הביניים, נתקלנו מפעם לפעם בידיעות על מלאכת הספר של אותם ימים. ידיעות אלו מיהרנו למסור למלאכי, וחלקם שוקעו בספר הגדול קודיקולוגיה עברית. ידיעה אחת נוספת מפתיעה אבקש להציג כאן. כלים רבים מחזיק הסופר על שולחנו לצורך מלאכתו. יש לפניו קולמוס, כסת של דיו, סכין לחידוד הקולמוס, מחק או סכין למחיקת הטעויות, סרגל, מנורה ועוד ועוד. לפניכם חיתוך עץ מתחילת המאה ה-16 שמציג את כל כלי מלאכתו של הסופר. בדבריי היום אבקש להתמקד בכלים שמסייעים לסופר לקרוא את הטקסט המונח לפניו. התאורה בימי הביניים הייתה דלה והחדרים היו חשוכים למדי. שעות האור, לפחות בחורף, היו מעטות ומלאכתו של הסופר נעשתה בתנאים קשים. הסופר שלפנינו זכה קצת אור, אבל הסופר הזה למשל פעל בתנאים לא תנאים. שעות האור, לפחות בחורף, היו מעטות. אחד הסופרים שהעתיק כתב יד גדול ממדים עם הערות רבות בשוליים באותיות קטנות, התלונן עם סיום מלאכתו על התנאים הקשים שבהם עבד. זה כתב היד, ואלו דבריו של הסופר בקולפון. גם אני אמאס באומנות הספרות והכתיבה, אשר עיניים מסמאה, כלומר מעברת את העיניים ומדיבה, ואבחר, במקום זה עדיף, אבחר בלימוד התורה מאירת עיניים ואילנו עוז ואורה. כתב יד צרפתי משנת 1390.
סופר אחר שפעל בסרגוסה שבספרד בשנת 1404 סיפר בסיום עבודתו כי התאמץ במלאכתו עם מראות זכוכית בין שתי עיניים. כלומר, משקפיים. סופר אחר שפעל בעיר אולם שבגרמניה התגאה כי כתבתי זה המחזור בלא כלי זכוכיות או מאירים לעיניים הנקראים בלשון אשכנז ברילן, כלומר משקפיים. כלי עזר אחר לסופרים נזכר בדיון הלכתי שכתב רבי יצחק עוז זרוע בווינה באמצע המאה ה-13. הוא כתב על אותם סופרים, כלומר לא כל הסופרים, שמעמידים מראה לפניהם ומסתכלים בה בשעה שכותבים. ומתכוונים בעבור מאור עיניים שלא יחשיכו עיניהם. ההעתקה עלולה לפגוע במאור עיניים והמראה תפתור את הבעיה. רבי משה מקוצי, בן זמנו הצרפתי של רבי יצחק עוז זרוע, כתב גם הוא, יש מסתכלים במראה להאיר עיניהם, שאומרים חכמי הרופאים שהוא טוב לזה. כלומר, המראה תעזור. חששם של הסופרים שמא ייפגע מאור עיניהם מהעבודה המאומצת הוא מובן מאוד. אך מה פשר הפתרון שמצאו הרופאים לבעיה? להסתכל במראה בשעה שכותבים? אסביר תחילה את הדיון ההלכתי שברקע הדברים. כשנינו בתוספת על מסכת עבודה זרה, ישראל המסתפר מן הגוי, נגמרה בטריה. שנינו בתוספתא, ישראל המסתפר מן הגוי רואה במראה. מן הקוטי אין רואה במראה, החשש הוא שמא הספר הגוי יפגע בו במהלך מלאכתו. התירו לבית רבן גמליאל להיות רואים במראה מפני שהם קרובים למלכות. התוספות בצרפת במאה ה-13, תוספות במסכת עבודה זרה, הסבירו את האיסור. משמע שאסור לאיש לראות במראה. בגבר אסור להסתכל במראה, ונראה כי הטעם משום לא ילבש גבר סמלת אישה. ולא ילבש גבר סמלת אישה זה לא רק סמלה ממש, אלא כל יפיופי אנשים. והם ממשיכים ואומרים, ומי או אינו אסור כי אם להתנאות. גבר שרוצה להתנאות ולכן הוא מסתכל בראי, אבל להסתפר ולגלח ולראות במראה שלא יחבול בעצמו, קשה להתגלח בלי מראה, או משום מחוש עיניים, שוב חוזרים לעניין הרפואי שבמראה, ודאי מותר. ובוחן ליבות הוא יודע. כלומר, הקדוש ברוך הוא ידע להבחין בין מי שמסתכל בריא מסיבות רפואיות, שזה מותר, ובין מי שמנצל את היתר כדי להתייפות. בהקשר זה כתב רבי יצחק עוז זרוע את מה שהבאתי לאל, ואתה אציג את דבריו קצת יותר בריחות. וכן אותם סופרים שמעמידים מראה לפניהם ומסתכלים בה בשעה שכותבים ומתכוונים בעבור מאור עיניים שלא יחשיכו עיניהם, התם נמי שרי. זה גם מותר. דעה לא עבדי ליפות נפשיו. הם לא עושים את זה כדי להתנאות, אלא כדי לנצל מהסכנה. פתרון זה של הסתכלות במראה כדי לא לאמץ את העיניים נזכר אף בשמו של חכם צרפתי נוסף, רבי שמשון משאנס. צרפת תחילת המאה ה-13. וכך אנו שומעים אודותיו, שרבנו שמשון משאנס, כשהיו עיניו כואבים, היה מכסה פניו במסווה, חוץ מן העיניים, והיה מסתכל במראה. כלומר, הוא היה מכסה את כל פניו, כדי שלא יתנאה חלילה לפני הראי, ורק עיניו נשארו גלויות, ואז הוא הסתכל במראה כדי לפתור את הבעיה הרפואית. לפני 8 שנים, הפניתי את תשומת ליבו
של פרופסור מלכי בית אריה לעדות הנזכרת על שימושם של סופרים עבריים במראה. שאלתי אותו האם הוא מכיר עדויות נוספות לכך בעולם היהודי או בעולם הכללי, ומלכי ידע את זה וגם את זה. מלכי השיב לי שאינו מכיר את הטכניקה מכל מקור אחר. מאז לא הרפאתי מהנושא, ודומני שאוכל להציג בפניכם היום מעט מקורות נוספים. עם זאת, אינני מבטיח שאוכל להסביר לכם את ההיגיון הרפואי שבטכניקה הזו. בגלריה בנפולי מוצג ציור של אירונימוס שנעשה באיטליה בשנת 1440 לערך. אם תתעלמו מהמדיקו שעושה לאריה, שלא קשור לענייננו, תנו לבכם לחפצים המונחים על שולחנו. וסימנתי בבחץ את החפץ שמעניין אותי. יש לפניו ספר וכלים שונים של הסופר, ויש חפץ עגול קטן. ואם מגדיל את התמונה, תוכלו לראות כי על השולחן מונחים כסת ובקבוק ג'ו, וגם, אני מפצל על האיכות, גם מראה קטנה. באיור אחר, גם הוא בכתב יד שנעתק במאה ה-15 לערך, ואינו קשור כלל להירונימוס, מוצאים לנו תמונה דומה. מלומדה יושב לשולחן הכתיבה, ובין כליו ניתן להבחין, הפעם בצורה ברורה יותר, במראה. ואני אגדיל גם את התמונה הזאת, זאת המראה של הסופר. ותמונה נוספת, ברורה עוד יותר, גם היא מהמאה ה-15, ופה אפשר לראות בנקל שהסופר שלפנינו מחזיק מראה על שולחנו. אם אינני טועה, אין קשר עין בין הסופר למראה. כלומר, אם הוא ירצה, הוא ירים את המראה ויסתכל בה, אבל הוא לא רואה אותה כל הזמן. ועדיין לא הבנו מה תעזור לו המראה. ואיור אחרון, והפעם... סליחה, איור נוסף, והפעם כבר שוב מראה ברורה שעומדת לפני הסופר, וכאן יש קשר עין בין הסופר למראה, והוא מסתכל בה מתי שירצה. ואיור אחרון, מחיתוך עץ שמציג את כל כלי מלאכתו של הסופר, הצגתי את זה כבר לפני כן, בפינה השמאלית התחתונה, שמגדיל את זה, זה ראי ללא מסגרת. אז שוב, כולם במאה ה-15 משתמשים במראה. הצלחתי לגייס פה עדויות מהמאה ה-15, ואילו בספרות העברית, ספרי ההלכה דווקא, המראה מתועדת כבר בראשית המאה ה-13. אבקש עכשיו לפנות לספרי רפואה. והגדול שבהם, גם פיזית וגם בחשיבותו, זה הקנון הגדול של אבן סינה. הרופא הפרסי הדגול שפעל בראשית בשליש הראשון של המאה ה-11. אבן סינה כתב את ספרו בערבית, תורגם ללטינית וגם תורגם לעברית, ואפילו שלוש פעמים. יש לנו שלושה תרגומים עבריים של הקנון. הספר נתפס, אחד התרגומים העבריים נתפס פעם אחת בלבד, נפולי 1492, עוד מספר עם קונבולה, נתפס פעם אחת ולא יותר. הספר מהתרגומים העבריים נותרו למעלה ממאה כתבי יד, בנימין ריצ'לר תיאר אותם בשני מאמרים, והייתה לו השפעה עצומה, וההשפעה הזאת חשובה לצורך העניין שלי. וכך כתב אבן סינה בתרגום הנתפס, ואני אציג גם את ההעתקה. דע כי מן הריפויים הטובים המצליחים, כשאתה רוצה להתרפות, אחד מהם זה העתק מארץ אל ארץ ומאוויר אל אוויר. לשנות אזור מגורים, אולי לצאת לחופש, זה עשוי לסייע. כמו שיוכרח הנער כאשר אינו תרוטה, לעיין מן הצד על דבר יופיע, אני מתנצל על העברית הבעייתית, וכמו שיוכרח בעל על קאווה לעיין במראה הצינית. פה יש לנו מראה שמשמשת למשהו, כי זה יביאהו שישתדל להשוות פניו ועיניו,
ואולי ישוב בהשתדלות אל התיקון, אולי זה מה שירפא אותו. מהי המראה הזאת? פרופיט דורן בספרד במחצית השנייה של המאה ה-14 כתב בספרו מעשה אפוד שהסמים הרפואיים מהם מי שיפעל בלקיחה במאכל ומשתה, יש סמים שפשוט צריך לבלוע אותם, מהם מי שיפעל במשוש ומהם בריח וגם בהבטה, כמו העניין במראה הצינית למובטי הרעות. פה יש אמירה מפורשת, מעוותי רעות יכולים להסתייע במראה. אבל מה טיבו של חפץ זה? נעיין אפוא בתרגום ימי ביניים מעברי אחר של הקנון שנסע ברומא במחצית השנייה של המאה ה-13. וכך תרגם המתרגם השני, זכיה חן, מופיע לכם תחתית השקופית, וכמו שנצווה לראות בעל עיוות הפה במראות הברזל, כי זה יהיה ויאנו לשיווי פניו ועיניו. אינני יודע האם כולכם מבינים אתה מה כוחו הרפואי של מראה מברזל. אני לפחות עדיין לא הבנתי. אבל אסכם את... סליחה, דילגתי פה על משהו. סליחה. אני רוצה להציג עוד מקור אחד חשוב, ספר הזוהר. בארמית, אני אקרא את התרגום לעברית, מחלות יש בבני אדם שהרפואה שלהם אינה תלויה אלא במראה אחת של ברזל כלל הנוצץ לעיניים. דיינו מראה עשויה מברזל מלוטש, ויש לבעל המלאכה המחלה להסתכל בו, ואינו מתרפא עד שמעביר המראה לצד זה ולצד זה, צריך להסתכל על המראה ימינה ושמאלה, והמראה תושיט ניצוץ ברק כעין שרביט על הפנים שלו, ובקשה היא של הברק הנוצץ לעיניים, בעל לא הרפואה. אז אם הבנתם את התהליך הרפואי, טוב, ואם לא הבנתם, גם לא נורא. בכל מקרה, אני רוצה לסכם את מה שעלה בידינו. בקנון של אבן סינה, ספר הרפואה החשוב ביותר בימי הביניים, שהייתה לו השפעה עצומה, לא רק במזרח, אלא בכל רחבי אירופה, נכתב כי הסתכלות במראה מבזל, יש לה סגולה רפואית. איורים מהחברה הלא יהודית מהמאה ה-15 רמזים גם הם כי לפחות מקצת הסופרים נעזרו במראה בעת ששקדו שעות ארוכות על העתקת כתבי היד. ואילו המקורות העבריים קדומים הרבה יותר מתחילת המאה ה-13 ומתעדים במילים מפורשות את מנהגם של מקצת הסופרים להסתכל מפעם לפעם במראה כדי שלא יחשיכו עיניהם. תודה רבה.